שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב איגל מ-איגל סמטויז ואנחנו ממשיכים עם סקירה של כלי איירסופט והפעם יש לי אקדח חדש שקניתי באלעד תכף נדבר עליו של חברת קייג'ר וורקס ה-KP06 היי קאפה אוקיי? אז אנחנו מדברים פה על אקדח די גדול, די כבד, די מסיבי דומה לקולט 1911 משודרג נקרא לזה ככה ויש לו כמה שדרוגים מאוד מאוד מגניבים חברים שאני מאוד אוהב מעבר לזה שזה אקדח מאוד מסיבי ומאוד חזק אז זאת האריזה בפנים קיבלנו קטלוג, הוראות כזה, ספר מנואל כזה איך מפרקים את הכלי והכל את האקדח עצמו זה, אתם יכולים לראות שהוא פשוט ענק ומחסנים הקטע הכי מגניב באקדח הזה שיכול לעבוד בשני מצבים אחד על green gas, אוקיי? כמו שאתם מכירים את הגלוק אם ראיתם את הסקירה שעשיתי לפני זה ממלאים גז ככה במחסנית 28 כדורים ואתם מוכנים לראה כאשר מחסנית היא זאת שגם מביאה את הכוח לאקדח הזה ויש גרסת CO2 חברים, שזה אגב אותו האקדח בדיוק, פשוט קונים מחסנית אחרת ו-CO2 שמים בלון בתוך המחסנית והוא פשוט נותן לכם ביצועים הרבה יותר טובים עם יתרונות וחסרונות אוקיי? היתרון של הגרין גאס אוקיי? שבדרך כלל ברוב התחרויות לא תהיה לכם בעיה הדבר הזה יוצא לכם באזור 100 מטר לשנייה מה שאומר שאין טווח ביטחון מינימום שאפשר להשתמש באקדח הזה אוקיי? וגם בגלל שזה גרין גאס הוא מגיע עם סיליקון בפנים מה שאומר שהוא משמן לכם את האקדח בפנים בעצמו אם אתם משתמשים ב-CO2 אתם תקבלו כמובן הירי יותר חזק אבל גם תצטרכו לתחזק את האקדח קצת יותר מבחינת שמן ודברים כאלה וגם לא בטוח שבתחרות תוכלו להשתמש בטווח אפס עם האקדח הזה כמו כן גם הרבה יותר מהר למלא גז בצורה כזאת מאשר להתחיל עכשיו לפרק עם אלן להכניס בלון ולחבר זה מה הבחינת הזאת. עכשיו טוב, בואו נסתכל טיפונת על הפרופיל של הדבר המטורף הזה. קודם כל, זה אקדח מאוד ארוך והאורך מוסיף אומנם למשקל, שזה פחות טוב לאנשים שרוצים כלי קל, אבל הקנה הארוך עושה אותו יותר מדויק. מה מיוחד בדבר הזה? דבר ראשון, הוא לא בדיוק נראה כמו אקדח סטנדרט, אנחנו יכולים לראות שהוא מאוד מיוחד, גם מבחינת המחסנית וגם מבחינת ההדק שלו, מבחינת החצאית, פה תכף נדבר על הדברים האלה. אז פה יש לנו מין חיבור שאנחנו יכולים לחבר מפה כל מיני תוספות זה גודל של 20 מילימטר כל החיבורים יכולים לעלות על הדבר הזה שימו לב איזה קנה עבה יש לאקדח הזה משהו מטורף חברים עוד משהו שאני מאוד אוהב זה כמובן הכוונות הפייבר האלה מה הכוונה כוונות פייבר? הן פשוט, שימו לב, נראות כאילו הן דולקות אבל הן לא הרעיון הוא שיש פה מין סיב אופטי פה, פה ופה ואפילו טיפונת אור שמגיע לתוך הסיב הוא מתרכז בקצוות אז אנחנו יכולים כשאנחנו מתכוונים לראות את הכוונות הרבה הרבה יותר בבהירות והרבה יותר מהר עוד משהו מיוחד שבהרבה מאוד אקדחים לא ניתן לכוון את הכוונות פה כן אפשר לשלוט על אליוויישן, על ימינה ועל שמאלה של הכוונות האלה שזה מגניב בנוסף לזה מה שמיוחד שיכול למנוע פה ירי סתמי משהו שמזכיר את המנגנון שיש באוזי האקדח לא ההדק אי אפשר לשחות אותו עד שאתם לא מחזיקים טוב פה בחלק האחורי של הידית כי בלי זה אי אפשר לשחות את ההדק הידית מאוד מיוחדת יש הטקסטורה כזאת מעניינת ואני חייב להגיד הידית מאוד רחבה זאת אומרת זה על היד שלי אוקיי? והאצבעות שלי בקושי מתחברות פה אני משער שמישהו ביד יותר קטנה יהיה לו קצת קשה יותר אוקיי? ויש לו עוד שדרוג מאוד מעניין החצאית הזאת למחסנית מה שאומר שאתם אמורים להכניס את המחסנית בקלות יותר כי זה בעצם עוזר למחסנית שלכם להחליק פנימה גם אם אתם טיפה מפספסים זה אמור טיפונת להיות יותר מהר בהחלפה עוד כמה דברים שאתם רוצים לדעת האקדח הזה הוא סינגל אקשן שזה מאוד מעניין יש תורה שלמה לגבי אקדחי סינגל אקשן ודאבל אקשן הפואנטה בסינגל אקשן שאחרי שדרכתם את האקדח לסחיטה מאוד כלילה של ההדק תגרום לטוף אוקיי? לתת מכה לעומת זאת יש אקדחים שהם דאבל אקשן שכשאתם סוחטים את ההדק קודם כל הטוף הולך אחורה ואז הוא יורה היתרון הוא כמובן מהירות הירי שאתם יכולים להפיק עם הדבר הזה יש לו גם אחרי שאתם דוחים את האקדח יש לנו פה את הנצרה אוקיי? בלי זה
הדבר הזה פשוט לא עובד, דו כיוונית אני צריכה, ימין ושמאל, מחסנית משתחררת רק בצד שמאל, אבל לדעתי אפשר להעביר את זה גם לצד ימין, ואז בעצם חבר'ה שהם שמאליים יוכלו להשתמש באקדח הזה בקלות. זהו, מאוד אהבתי גם את ההדק, ההדק הוא לא רגיל כזה, תלוי, הוא ממש מלא, אבל בשביל הכלילות עשו פה שני חורים. בקיצור, כלי מאוד כיפי. עכשיו אני רוצה גם להראות לכם, להשוות אותו לגלוק שלי, שגם כלי מצוין, אבל אתם יכולים לראות את ההבדל, אוקיי? הגלוק הרבה יותר קמפקטי, הרבה יותר קטן, אוקיי? הקליל יותר, כי הוא גם עשו מפולימר, כל החלק הזה פלסטיק, זה מתכת. גם ההדק ברובו הוא פלסטיק. הטריגר גארד, המגן האצבע שלכם, גם פה פלסטיק. לעומת זאת בכלי הזה, שכל הדברים האלה בעצם עשוי ממתכת, הוא יותר כבד, אין ספק. מתאים יותר לחבר'ה גדולים כמוני. עכשיו, קניתי אותו באלת, אוקיי? קניתי אותו באלת ב-1200 שקלים, מאוד משתלם לדעתי. באלפה טקטיקה הם פתוחים רק בימי רביעי וחמישי שם באלת. אוקיי? משעה 12 לא טועה, אז מי שמחפש כלי ונמצא באלת עכשיו, זה יכול להיות אחלה, אבל קחו בחשבון שהיחידים שיכולים לקנות כלים לפי החוקים במדינה שלנו זה מי שיש לו כרטיס מועדון מעל 3 חודשים. זאת אומרת, אם אתם פשוט נוסעים ורוצים לקנות, אתם לא יכולים, חייבים שיהיה לכם באיזשהו מועדון כרטיס מועדון כדי שתוכלו לרכוש איזשהו כלי, כי רק עובדת של 3 חודשים זה אפשרי. עכשיו, מה אני הולך לעשות עם האקדח הזה מעבר לזה שזה הכלי הגיבוי שלי עכשיו ולא הגלוק, ואני מת על הגלוק, יכול להיות שיהיה גיבוי נוסף. אני גם רוצה לנסות ללכת למשחק עם אקדחים כפולים, שזה יכול להיות נורא נורא מעניין. כמובן שעדיף שהם יהיו מאותו סוג, ככה זה יותר מגניב, אבל עדיין מעניין איך זה בלשב, לחומה בשטח בנוי, עם כלים, עם אקדחים כפולים, שזה יכול להיות נורא נורא מעניין. טוב חברים, אז כל מה שנשאר לנו זה בעצם לצאת למטווח ולראות את הביצועים של האקדח המגניב הזה של קייג'י וורקס. יאללה, זזנו. חברים, אנחנו כאן בטקטיק בול, כן, יש קצת רעש מהמכוניות ליד, יש פה קארטינג, מקווה שישמעו אותי בכל זאת. לקחנו את האקדח שלי לבדוק אותו לגבי ירי, איך הוא יורה, כמה מדויק, כמה חזק. אוקיי, כפי שאתם יכולים לראות, האקדח כבר עבר עליו, כן, בגלל תקופת הקורונה לא יצא ללכת לצלם את החלק השני של הסרטון הזה, אבל עכשיו אנחנו כבר פה ונלחמתי איתו. אני יכול להגיד שזה, מלכתחיל להגיד לכם שזה אקדח פשוט פצצה. אוקיי, גדול, צריך לכוון אותו כנראה בשתי ידיים בגלל הגודל והרטע של הבלואובק שיש לו את הדבר הזה שהוא נורא חזק, אז ביד אחת זה אפילו לי קצת קשה לדייק. אנחנו הולכים לראות על השלט שכתוב פה זהירות על הראש. אוקיי, תכף תראה את הדיוק של האקדח, אבל דבר ראשון אנחנו נמדוד את הכוח שלו. עכשיו, אני משתמש פה בגז ירוק. אוקיי, יש כאלה, אמרתי לכם שיש לו מוד נוסף אם הייתי קונה מחסנית שמחזיקה HPA, אז הקוש שלו היה לפחות ב-10 מטר לשנייה יותר מהר, ואני לא בטוח עד כמה זה חוקי במשחקים על טווח קצר, אז אנחנו נבדוק את זה עם הגז הירוק. לקחתי את הכרונו, אוקיי, שמתי אותו לכדורים של ה-0.28, שזה הכדורים שאני משתמש. המדידות שאתם רואים תמיד באינטרנט, ה-FPS, speed per second, זה בדרך כלל עם כדור 0.2 גרם, זה 0.28, הוא קצת יותר כבד, לכן הוא טיפה יותר מדויק, אבל מצד שני הוא גם מוריד את המהירות. יאללה, בואו נדרוך, ניתן לפה יריעה. ו-86.23, הוא ייתן לנו תכף יותר, כי זאת הייתה יריעה ראשונה. הנה, 89.59, אני יודע שהוא יורד 90. ובואו נעשה קצת דיוק, אתם רואים שם את, את השלט, אני מוכן. יד אחת אמרתי, קצת אז אפשר לסכם, אני חושב שזה אחד האקדחים הכיפים ביותר שאפשר לשחק איתם. אומנם הוא כבד וזה, אבל זה פשוט בן אדם כמוני, כן? אם אתם כבד לכם, קשה לכם, אז יכול להיות שאתם רוצים אקדח יותר קטן. אני מאוד נהנה ממנו, יצא לי לא מעט לראות באנשים עם הדבר הזה במשחקים, והוא לא יחזב אותי. רק משהו שאני רוצה לציין,
במחסנית. נורא נורא חשוב חברים, אם אתם רואים פה את הצ'ופצ'יק, אם אתם רואים את הצ'ופצ'יק יש לו זווית, אוקיי, צריך שזה תמיד יהיה לפי הזווית הזאת, כדור אחד פה וכדור אחד למעלה ולא הפוך, אחרת המחסניות האלה יכולות להיתקע. זה לא קורה בכל המחסניות של כל האקדחים, אבל באקדח הזה זה משהו שקורה ואני כבר מכיר את זה חברים. אז לסיכום, אקדח כיפי, כיף לנסיעה, כיף להילחם איתו במשחקים, כמו שאמרתי לא מתאים לכולם בגלל המשקל והגודל, אבל בהחלט מה שאני יכול להמליץ עליו, גם המחיר שלו הוא לא נורא, קניתי את זה באלעד ב-1200 שקלים, אני חושב שזה מחיר מאוד משתלם לדבר הזה. אז חברים, צפו לי בתגובות מה אתם חושבים על האקדח המגניב הזה, אהבתם, לא אהבתם? צפו את הכל בתגובות למטה, ואם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם יודעים על הרשומים, כאן אתם יגאל ויגאל סמטס, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיפור הבא, ביי!